בבוקר, מפליגים לנו ללב ים, על הסירה. הנה בופי, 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 בוא, בוא. הנה בופי, שלום. בופי גם דייג. הנה הים. הנה בוף. בוף הדייג. איזה כלב יפה. זה הסירה, הפתח, שפה אנחנו רוצים שיהיו דגים עוד מעט. הנה הים, האופק. אבל הכי יפה זה להסתכל במנוע. זה הצד של השרק, תראו כמה חכות. שרק. כל 5 מטר אגב, הנה ה-GPS, הנה אבא מדבר, לא עוזב אותי בשקט. הנה כולי רטוב, עם בגדים של עזה. רגליים. הנה פתיון. הנה בובו. תראה לך כולם איך אתה יודע לדבר. תדבר. בופי תדבר. אתה יודע לדבר, נכון? כן, תדבר. בובו, אתה יודע לדבר? דבר. בופי תדבר. יופי. מה אתה אומר? תספר לנו בכלבלבת. תדבר. יופי. בובו, אתה אוהב את הים? אני מת. וואלה, מזכיר לי את תאילנד. טוב, אני בטח עוד מעט אקבל בחילה, אז אני לא אוכל לצלם כלום. אז פעם אחרונה בופי. בוב, קח. יאללה, ביי.